יש טקסט שכתבתי לפני כמה שנים ומאז אני חוזר אליו כל יום עצמאות. אני ציוני. אני מאמין שבארץ ישראל קם העם היהודי, אבל קצת באיחור. אם הוא היה מקשיב לשעון המעורר, לא הייתה שואה. והסבא המת שלי, זה שאני קרוי על שמו, היה מספיק לרקוד עם סבתא ולס אחרון על גדת הירקון. אני ציוני. עברית היא השפה בה אני מודה לבורא עולם וגם מקלל ברמזור. והנודניק שקורא לי אחי, הוא באמת אחי. התנ"ך לא מכיל רק את ההיסטוריה שלי, אלא גם את הגיאוגרפיה. שאול המלך חיפש את האתונות בכביש 443. יונה הנביא עלה על האונייה ביפו, לא רחוק מהמסעדה של מרגרט תייר. את המרפסת ממנה דוד הציץ לבת שבע, בטח קנה איזה אוליגרך. אני ציוני. בפעם הראשונה שראיתי את בני לבוש במדי צהל, פרצתי בבכי. לא החמצתי מסועה כבר 20 שנה, והטלוויזיה שלי אומנם קוריאנית, אבל לימדתי אותה להיות בעד הנבחרת. אני ציוני. אני מאמין בזכותנו על הארץ הזו. לאנשים שנרדפו במשך כל ההיסטוריה על לא עוול בכפם, יש זכות למדינה משלהם, פלוס F-16 מתנה מהיצרן. אני כואב כל גילוי של אנטישמיות, מלונדון עד מומבאי. אבל בסתר ליבי, אני חושב שיהודים שבוחרים לגור בחו"ל לא מבינים משהו בסיסי מאוד על העולם. מדינת ישראל לא הוקמה כדי שהאנטישמים ייעלמו, אלא כדי שנוכל להגיד להם שיקפצו לנו. אני ציוני. ירו עליי בלבנון. קטיושה החמיצה אותי בכמה מטרים בקריית שמונה, הטילים נחתו ליד ביתי במלחמת המפרץ. הייתי בשדרות, כשנשמעה אזעקת צבע אדום, מחבלים התפוצצו לא רחוק מבית הוריי. הילדים שלי ישבו במקלט כשעוד לא ידעו לבטא את שמם, צמודים לסבתא, שהגיעה הנה מפולין כדי להימלט מן המוות. ובכל זאת, תמיד הרגשתי בר מזל על זה שאני חי פה, ובשום מקום אחר לא באמת טוב לי. אני ציוני. אני חושב שכל אדם שגר כאן צריך לשרת בצבא, לשלם מיסים, להצביע בבחירות ולהכיר את המילים של שיר אחד לפחות של שלום חנוך. אני חושב שמדינת ישראל אינה רק מקום אלא גם רעיון, ואני מאמין בכל ליבי בשלוש הדיברות הנוספות החרוטות על קיר מוזיאון השואה בוושינגטון. לא תשתף פעולה עם הרוע, לא תעמוד מן הצד, לא תהיה קורבן. אני ציוני. שכבתי כבר על גבי בוותיקן כדי להתפעם מן הקפלה הסיסטינית וקניתי גלויה בקתדרלת נוטרדם בפריז והתרשמתי עמוקות מבודה האזמרגדן הנשיא ממקדש וואט בבנקוק. אבל אני עדיין מאמין שתל אביב משעשעת יותר, ים סוף ירוק יותר, ומנהרות הכותל מעניקות חוויה רוחנית חזקה בהרבה. נכון שאני לא אובייקטיבי, אבל אני לא אובייקטיבי גם לגבי אשתי וילדיי. אני ציוני. אני איש המחר, החי גם את עברו. בשושלת שלי נמצאים משה רבנו, ישו, הרמב"ם, זיגמונד פרויד, קרל מרקס, אלברט איינשטיין, וודי אלן, בובי פישר, בוב דילן, קפקא, הרצל, בן גוריון. אני חלק ממיעוט קטנטן ונרדף שהשפיע על העולם יותר מכל עם אחר. בזמן שהאחרים השקיעו את מרצם בדם ואש, לנו היה שכל להשקיע בשכל. אני ציוני. לעתים אני מסתכל סביבי ומתמלא בגאווה, מפני שאני חי טוב יותר ממיליארד הודי, מ-1.3 מיליארד סיני, מכל יבשת אפריקה גם יחד, מ-250 מיליון אינדונזים, הטיילנדים, הפיליפינים, הרוסים, האוקראינים, וגם מכל העולם המוסלמי, חוץ מהסולטן מברוני. אני חי במדינה במצור שאין לה שום משאבים טבעיים, ובכל זאת הרמזורים תמיד פועלים. המחשבים מחוברים לאינטרנט בפס רחב, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, אבל תשכחו מלמצוא שם חניה. אני ציוני. הציונות טבעית לי, כמו שטבעי לי להיות אבא ובעל ובן. אנשים שטוענים שהם ורק הם מייצגים את הציונות האמיתית, מגוחכים בעיניי. הציונות שלי לא נמדדת בגודל הכיפה, בשכונה בה אני חי או במפלגה שעבורה הצביע. היא נולדה הרבה לפניי. ברחוב מושלג, בגטו בודפסט, שבו עמד אבי וניסה לשווא להבין למה העולם כולו מנסה להרוג אותו. אני ציוני. בכל פעם שמת קורבן חף מפשע, אני מרכין את ראשי, מפני שפעם הייתי קורבן חף מפשע. אין לי שום רצון או כוונה לקבל עליי את הסטנדרטים המוסריים של אויביי. אני לא רוצה להיות דומה להם, איני חי על חרבי, רק מחזיק אותם מתחת לכרית.
אני ציוני, אין לי רק זכות אבות, אלא גם את חובת הבנים. האנשים שהקימו את המדינה הזאת חיו ופעלו בתנאים גרועים בהרבה ממני, ובכל זאת הם לא הסתפקו בהישרדות, הם ניסו גם להקים ארץ טובה יותר, חכמה, אנושית ומוסרית יותר. הם היו מוכנים למות למען המטרה הזו. אני משתדל לחיות למענה. שיהיה יום עצמאות שמח.